של כאן 11. הסתיימה הוועידה בבחרן, יש הרבה מאוד דברים טובים שאפשר לומר על הוועידה הזו, יש גם הרבה ביקורת שנאמרה על הוועידה הזו, אבל השאלה הגדולה היא האם יצא משהו אופרטיבי מהוועידה בבחרן, והאם בכלל אולי זו הסנונית הראשונה והאחרונה שנראה מתוך תוכנית המאה של טראמפ ברמה המעשית איכשהו. שלום לאלוף משנה במילואים דוקטור שאול אריאלי. טוב. חוקר הסכסוך הישראלי פלסטיני, ולאחרונה יצא ספר שלך שנקרא כל גבולות ישראל, ואני רוצה לשאול אותך האם משהו לדעתך יצא מתוכנית המאה, או שאנחנו נשאר רק עם הוועידה הכלכלית בבחרן? האמת שאנחנו לא יכולים לדעת, כי המרכיב החשוב ביותר במה שנקרא עסקת המאה הוא המרכיב המדיני. ועל המרכיב המדיני שהיה אמור להתפרסם בעצם בימים אלו, אם לא היינו הולכים לבחירות נוספות בישראל, הוא בעצם נדחה לעוד 3 חודשים, לעוד 4 חודשים. אנחנו גם יודעים שאין שום תשתית כלכלית בעצם לקיים את הרעיונות הכלכליים של טראמפ כרגע. ללא ספק. הנקודה המרכזית, אני חושב שאנשים לא שמו לב, אבל הייתה התבטאות מאוד חשובה של קושנר אתמול, והוא אמר שאנשים בממשל שתכננו את המרכיב הכלכלית, התוכנית הכלכלית שדנו בה באותה סדנה בבחרן, לא היו מודעים ולא היו חשופים כלל למרכיבים של התוכנית המדינית. ואני חושב שזה מבטא את הכל, כי הרי אתה לא יכול לתכנן תוכנית מדינית אם אין לך מסגרת מדינית שמציגה את התרחיש שבה אתה פועל. אין לך הנחות עבודה. זה, את יודעת מה, זה כמו להזמין רהיטים ומוצרי חשמל ולא לדעת מה המידות של הדירה, במקרה של הפלסטינים שהם בכלל לא בטוחים שיש להם דירה. ולכן הדברים לא מתחברים. ההתניה החשובה ביותר כדי להתחיל להניע משהו היא כמובן ההתניה שקשורה למרכיבים של התוכנית המדינית, וזה עדיין מסתר מאיתנו. אולי מכיוון שהם הכי קשים למימוש, ואולי טראמפ יודע שתהיה לו בעיה לממש אותם, ואני רוצה רגע לשאול אותך לגבי הרעיון הזה של טראמפ לייצר מחדש מסדרון יבשתי שיחבר בין רצועת עזה לגדה המערבית. תסביר בדיוק במה מדובר? מדובר, קודם כל צריך להגיד, זה לא מעבר בטוח שאנחנו מכירים אותו מהסכם הביניים בין ישראל לבין הפלסטינים. מדובר כאן על מסדרון בפועל, ברוחב שיכול להגיע עד ל-100 מטרים, שיש בו מרכיבי תשתית שונים שאמורים לחבר את שני חלקי המדינה הפלסטינית, ויכולים להיות בו כמובן רכבת וצינורות מים, גז ודברים נוספים. זה רק קטע של מעבר? זה קטע שבנוי ממרכיבים שונים. זה יכול להיות חלקו כביש שקוע, חלקו גשר אלי וחלקו מנהרה. זה מותנה כמובן בנושאים הטופוגרפיים, בגובה מהתאום ודברים מהסוג הזה. אבל הרעיון הוא ליצור רציפות פלסטינית, משום שזה נשען על הסכמה ישראלית פלסטינית שנחתמה בהסכם אוסלו הראשון ב-1993, שמדברת על כך שעזה והגדה הם בעצם יחידה לא רק טריטוריאלית אחת, אלא יחידה גיאוגרפית אחת. זה בדיוק מה שנתניהו לא רוצה. לחלוטין. הרי מבחינת נתניהו, ההפרדה הזאת בין עזה לגדה, זה דבר שמשמר את העמדה הישראלית, שאומרת, בעצם אין עם מי לדבר בצד השני, כי אין לנו כתובת אחת. אבל גם בדיוק הנושא הזה של המסדרון משקף את בליל הרעיונות שאין להם מסגרת מדינית מסדרת. כי אתה מצד אחד מדבר על מסדרון שהמשמעות שלו מאוד ברורה ביחס לעתיד המדיני של שני חלקי המדינה הפלסטינאית, אבל מצד שני מדובר שם על השקעת כספים דווקא במעברים או בנמלי תעופה שמחברים את החלקים של המדינה הפלסטינית הזאת עם ירדן ועם מצרים, ככה ש אין באמת איזושהי תוכנית מסדרת. דוגמה נוספת אני יכול לתת לך, מדובר שם על, כמובן, על הקמת אוניברסיטה. האם לקחתם בחשבון את כמות המובטלים הפלסטינים, שבעיקרם הם בוגרי אוניברסיטאות? מדובר שם על אזורי תעשייה. אבל אף אחד לא אומר איפה יקימו אותם. האם בשטחי A, בשטחי B, או שמה בשטחי C? אני רוצה לשאול אותך שאלה שהיא לא עלתה רק בתוכנית המאה של טראמפ, זה גם רעיון שעלה קודם לכן, זה גם רעיון שישראל הביאה בעבר, וזה הרעיון היפה הזה של להפוך את עזה לסוג של סינגפור. כולם מדברים על זה, אומרים שזה יהיה נהדר אם אפשר יהיה לעשות את זה, לקחת שטחים מהמצרים, לתת להם משהו בתמורה וכו'. ואז אומרים, אבל החסם הוא חמאס. חמאס לא ייתן בעצם להפריך את השממה בעזה, ואני רוצה לשאול אותך, האם לישראל וארצות הברית ומדינות המפרץ ביחד, אין איזשהו כוח לכפות על חמאס שינוי מן הסוג הזה? היכולת לכפות על חמאס שינוי מותנית בהנאה של תהליך מדיני. רק בהנאה של תהליך מדיני, אשף בעצם יוכל להכיל את החמאס, יחד עם הבקינג שהוא מקבל מהליגה הערבית, ממדינות ערב המרכזיות היום, לא נשאר הרבה מהליגה הערבית, וכמובן מהקהילה הבינלאומית. אבל בלי
הצגה של אלטרנטיבה מדינית למה שנקרא דרך ההתנגדות, ואנחנו קוראים לזה דרך הטרור של החמאס, אי אפשר בעצם לחופף את החמאס, כי הוא לכאורה... המון כסף לא יקופף אותו? המון כסף לא יקופף אותו, כי תראי, זאת אשליה שהפלסטינים ימכרו... תראה איך הם נשענים על הכסף הקטרי, כמה הם זקוקים לכסף כן, הקטרי. אבל זה... תציע להם הרבה יותר. נכון, כדי לקיים את השוטף. תזכרי, הם לא מבטרים על כלום. הם לא נותנים לישראל שום דבר, שום הכרה, לא בהסכמי אוסלו, לא בישראל עצמה, אלא הם יכולים להמשיך ולקיים את, את המאבק הזה. הכסף הקטרי ממש מחזיק אותם, מה שנקרא, בשוטף, אם כי אנחנו צריכים לדעת שמה שקורה בעזה עצמה, כל מערכות החיים שם לקראת קריסה. ואנחנו רואים מעורבות אחרת של מדינות ערב, אם ניקח לדוגמה את הקטרים שהיום מחדשים את קו 161, קו החשמל שהביא בזמנו את החשמל להתנחלויות, כדי לנסות להעמיד את עזה על הרגליים. שאול, אני רוצה לחזור רגע לניתוק שדיברנו עליו קודם לכן, בין הגדה לבין עזה, ניתוק שנתניהו מאוד מאוד רוצה בו. בסופו של דבר, הניתוק הזה טוב או רע לישראל? אם ישראל מתכוונת ללכת להסדר מדיני, הניתוק הזה הוא רע, משום שהוא לא מאפשר יצירת כתובת אחת אחראית בצד הפלסטיני. גם לפלסטינים, דרך אגב, לא מרוצים כל כך מהפיצול הזה, ותמיד יש לחץ של הקהל הפלסטיני על שני הצדדים להגיע להסכמי פיוס. גם בתגובה לוועידה בבחריין, אשף, פתח, אבו מאזן, מבין שההיענות של מדינות ערב נשענת בחלקה על היעדר כתובת אחת ואמירה ברורה פלסטינית ומיוצגת על ידי כתובת אבל אחת. אבל אם אתה אומר שהפלסטינים דווקא רוצים את החיבור הזה וזה אינטרס שלהם לייצר את החיבור הזה, אבו מאזן לא שגה כשהוא לא, איך נאמר, הבליג על כל המתנות שטראמפ נתן לישראל בזמן האחרון, ובמיוחד על העברת השגרירות לירושלים, ולא הסכים בכלל לדון בתוכנית המאה? תראי, אף אחד באמת לא הציע לו דבר משמעותי. הרי הוא צריך להיות... החיבור הזה הוא לא משמעותי? לא, הוא לא משמעותי אם הוא לא בא בהקשר מדיני. ולכן, מה שאבו מאזן צריך זה הקשר מדיני, עם פרמטרים מאוד ברורים, ומבחינתו הדברים ידועים, מבוססים על ההחלטות הבינלאומיות, וזה חידוש המסע ומתן מהנקודה שבה הוא הפסיק אותו עם עוד אולמרט ב-2008. אבל ברגע שהוא רואה את ההתנהלות של האמריקאים מסביב, הקיצוץ בסיוע, והסגירה של השגרירות, והסגירה של הסיוע לאונרה, וההכרה בירושלים, תוסיף לזה... אני מזכיר שזה הכרה בירושלים המערבית, השגרירות עברה לירושלים המערבית. אין פה אמירה על... נכון, לגבי הגבולות, נכון. אין פה הכרה בירושלים המזרחית. אבל זה מסמן. ועכשיו... מה זה מסמן? זה מסמן בעצם שהאמריקאים מרשים לעצמם לבטל את כל ההחלטות הבינלאומיות שהתקבלו אי פעם, אין על ידי האום, אין על ידי האיחוד האירופי, ואין על ידי האמריקאים עצמם, ביחס אל ישראל. עכשיו, את צריכה לראות גם מה השגריר אמר לאחרונה, פרידמן, שבעצם... ישראל יכולה בתנאים מסוימים לספח חלקים מהגדה. הדבר הזה מאוד מפחיד את מדינות ערב, כן. וזאת דרך אגב אחת הסיבות שהן שותפות למהלך האמריקאי הזה, כדי שטראמפ לא ייתן בקינג לישראל למהלכים של סיפוח בגדה, שיכולים אוקיי. לערער את, את היציבות במזרח התיכון בכלל. עוד נשוב ונדבר בנושא הזה, אין לי ספק. דוקטור שאול אריאלי, תודה רבה לך. תודה. מיד לאחר ההפסקה אנחנו ננסה להבין את האישיות הפסיכולוגית הזאת של הנשיא האמריקאי טראמפ, שנזכיר, כבר רצה לתקוף באיראן, ויש לו גם התבטאויות מאוד מאוד תקפניות.